רוצים למכור את הבית שלכם כמו שמוכרים בתים בחול? רוב האנשים חושבים שמכירת דירה זה פשוט, מפרסמים ביד 2 וזהו, נכון? אבל האמת היא שיש לא מעט דברים שחייבים לבדוק לפני שממהרים לפרסם, כדי למנוע בעיות ולמכור נכון. קודם כל, הרבה מוכרים מגלים מאוחר מדי שיש להם הוצאות שלא לקחו בחשבון. היטל השבחה, מס שבח, חריגות בנייה שצריך להבין מה המשמעות שלהם. אלה דברים שיכולים לשנות לחלוטין את התמונה, ואם לא בודקים אותם מראש, זה עלול לעלות הרבה כסף, עיכובים ואפילו להפיל את העסקה שכל כך רציתם. דבר נוסף שמוכרים לא תמיד חושבים עליו, זה מה קורה אחרי המכירה. כמה יעלה הבית הבא, ההוצאות בתהליך הקנייה, כמה זמן ייקח למצוא, פעולות שיש לעשות לפני מכירה, ועוד הרבה מידע שייתן לכם שקט נפשי ויחסוך לכם הרבה זמן וכסף. אז כל מה שנשאר לכם לעשות זה לקבוע איתי פגישת ייעוץ ללא עלות. אז למה אתם מחכים? תשאירו פרטים עכשיו, פה, למטה.